אחרי שנים רבות בהן נעדרה ישראל מהקונגרס של הפדרציה העולמית של החרשים, ייצגה את ישראל בקונגרס שירלי פינטו. מייסדת המרכז הישראלי ללימוד שפת הסימנים, הצליחה לחדור לליבם של נציגים מקטר וערב הסעודית. שלום לשירלי פינטו, ושלום גם לאליאת המתרגמת. אני רוצה להתחיל איתך דווקא במיוחדות שבאירוע הגדול הזה שנכחת בו. אוקיי. הוועידה העולמית לחרשים הייתה בבודפסט. הגיעו 700 נציגים מ-80 מדינות ברחבי העולם. אני אישית מאוד התרגשתי לראות את כל הנציגים, את התרבויות השונות, מתרכזים במקום אחד. התכנים שהיו בתוך הקונגרס התעסקו בעיקר בנושאים איך להכיל את שפת הסימנים במרחב הציבורי. איך היא תתבטא במרחב הציבורי, בתעסוקה, בחינוך. והיה מדהים לראות איך הזהות החרשת היא מגשרת בין המחלוקות, קונפליקטים, זהו, במיוחד. זהו, את פגשת שם אנשים ממדינות ערב שאין לנו שיח פתוח וחופשי איתם. מעניין אותי לדעת אם הצלחתם לדבר גם מעבר לעניינים של חרשים. כן, הגיעו נציגים מסעודיה, קטר, לבנון, פגיסטן ועוד הרבה מדינות. בהתחלה חששתי איך יהיה הקשר, אבל התבשרתי לראות שהם נחמדים מאוד, ישבנו לאכול ארוחת צהריים, ואמרתי לעצמי, איך אצל אנשים שומעים דבר כזה לא קורה, נכון, זה לא קורה בכלל. נכון. הפרדנו, הם שאלו אותי על זכויות של אנשים חרשים במדינת ישראל, שאלתי על שלהם, והבטחנו לשמור על הקשר ולהמשיך את הקשר. והייתה פלסטינאית אחת. כן. שהחלטנו להקים ביחד מיזם של חרשים עושים שלום. אוקיי. מיזם שמגשר בין המדינות ערב לישראל בחרשים. כן. ואולי בעצם משם מגיע השלום. הצלחת, קודם כל אנחנו כמובן מקווים שבאמת אולי זה יכול לקרות משם, אפילו נרצה מאוד לעקוב אחרי זה. אני רוצה לשאול אותך, איך החרשים הישראלים ביחס לחרשים אחרים בעולם, למשל, איך הם מסבירים את נושא הנגישות לחרשים במדינות שלהם? האם אנחנו נמצאים בפערים מולם? יש פערים מאוד מאוד גדולים. מדינת ישראל מפגרת מאחור, זה צערי הרב. כבר הרבה שנים הבועה לדוגמה בטלוויזיה, היא קטנה בישראל ובארצות אחרות, היא חצי מסך, ההנגשה, התנאים הסוציאליים של המתורגמנים ברמה הרבה יותר גבוהה, וישראל מפגרת בזה. אני מקווה שהמודעות עוד כמה שנים תעלה והצעמים יתפעית. גם אנחנו מקווים. שירלי, תודה רבה שבאת לאולפנינו לרעיון המאוד מיוחד הזה. תודה רבה לך. תודה. ותודה רבה גם לליאת המתרגמת.